ברוכה הבאה. אני שולי, אמא של נועם סלח. נועם נהרג בתאונת אופניים בתאריך 21/6/2002. הוא היה בן 16 וחצי. שלום, קוראים לי נחום, אני אבא של נועם. המקרה קרה ב-21/6/2002, זה היה בסביבות 11:30 בלילה, בצומת מחנה 80. ביום של התאונה היינו ישנים, וחבר העיר אותנו, הוא אמר שנועם נפצע. ורצנו לאותו מקום שהייתה התאונה, וכשלא היה שם נסעתי לבית חולים, ושם קיבלנו את ההודעה המרה מכל. זה היה היום הראשון לחופש הגדול. הוא יצא עם חברים, הלכו לאכול בורקס במחנה 80. הוא היה בלי אופניים, חבר השאיל לו אופניים. ובצומת של מחנה 80 החבר'ה הספיקו לעבור את הרמזור, ורק נועם נשאר מאחור. לפי עדות שהייתה לנו מחייל שהיה במגדל שמירה, שנועם היה על המדרכה והגלגל של האופניים היה מחוץ למדרכה, באה משאית דאבל מכיוון ואדי ערה, ולא נתנה לו סיכוי. פה מכאן נועם בא, איך שאני נוסע. להערכתי ולפי מה שאמרו לי, הוא עמד כאן נועם, כאן בצומת כאן. הנה אתם רואים פה על המדרכה, מול המעבר חצייה. ואיפה שהאוטובוס בדיוק עובר, הוא נתן לו מכה עם הגלגל של האופניים והעיף אותו. אתם רואים פה, וזה המגדל של השמירה, שהוא היה העד ראייה. אותו ערב שזה קרה הייתי בים, והתחילו להתקשר אליי בהתחלה אחי, ואחרי זה אמא שלי, ולא קישרתי. ואז אמרו לי, תבואי, הייתה תאונה. עוד לא הספקתי להגיע הביתה, ממש בצומת חיכו לי, ואמא שלי אמרה לי שאני רואה שהייתה תאונה. ראינו את אבא שלי מגיע לקראתנו, לקראת הרכב, ועושה ככה עם הידיים, מסמן כאילו, זהו, נגמר, והבנו. זה החדר שלו. נועם אהב מאוד את השייטת, את הקומנדו, ועל החלון נשארה המדבקה שהוא הדביק, שהוא כל כך אהב. התאונה קרתה ביום חמישי, וביום ראשון נועם היה צריך להתחיל גיבוש של הקומנדו, מה שהתאונה קטעה, וזה לא קרה. זאת התמונה האחרונה שצילמנו. למעשה כמעט אין לנו הרבה תמונות מנועם בתקופה של גיל הנעורים, וזאת ממש תמונה שצולמה ממש 3-4 חודשים לפני שנועם נהרג. ככה הוא היה נראה. אתה יודע מה נועם היה אומר לסבתא כל יום שלישי? מה? סבתא זה האמא, זה הדגים הכי טובים שאכלת. כל יום שישי. אתה יכול לשאול את סבתא? אז סבתא, אז למה את לא קראת לנועם שיבוא לביקור ביום שישי? גם אנחנו נבוא לראות. אתה היית רוצה שנועם יבוא לבקר? כן. גם אנחנו. הרבה זמן לא ראיתי אותו. הוא גם לא נראה. הוא גם לא נראה. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב.
אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם. אבא טוב, אבא, אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי שלמסע הזה יהיה סוף טוב. אני בא לנועם פה פעמיים בשבוע, שלישי ושישי. מאז המקרה אני לא מוותר. אם חלילה ראיתם אני לא בארץ, אבל אם אני בארץ, אין מצב שאני מוותר. פעמיים בשבוע אני בא אליו, שלישי ושישי, משקה, מדליק נר, מתייחד. ונשאר איתו, וחושב עליו. אני טוב גמור, אבא, ושם אני מאמין בעצמי. מה שכתוב כאן על המצבה, ואני רציתי לקטוע אותו, זו זמרת שמאוד הערצתי, וכתוב כאן הנער הזה עכשיו הוא מלאך, לא עוד יברכו, לא עוד יבורך. אלוהים, אלוהים, לא אך ברכת לו חיים. כזה שאני עושה אותו, ברגע שאני יוצא מבית העלמין יש איזה קטע חריץ קטן שאני רואה בדיוק את המצבה של נועם, ואני נותן 3 נשיקות לפני שאני יוצא. אתם רואים, זה בדיוק החריץ הזה כאן, ורואים בדיוק את אתם רואים את המצבה של נועם, הנה פה. בשנה הראשונה הוצאנו דיסק לזכרו של נועם. את המילים לשיר כתבו ענבל ואבנר, אחים של נועם. בשנה החמישית הוצאנו ספר, חברים ומשפחה מספרים על נועם. ספר עם רגשות, ספר עם געגוע. בשנה השישית החלטנו לעשות מסע הנצחה, את המסע אופניים רוכבים בנועם. ובשנה השביעית הוצאנו ספר הוקרה לכל האנשים היקרים שמלווים אותנו במסע. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל. כל המילים שנעלמו, תמצאי אותן בחלומות של אחרים. יוצא שאת תמיד שותקת, אבל בפנים זה בוער ונשרף הכל. כל המילים שנעלמו, תמצאי אותן בחלומות. לצערי הרב, כל החלומות נגזו ב-21/6/2002. לא הספקנו לראות אותך גדל. חייל במדים, לא נזכה לעולם לקבל ממך דור המשך, שזה היה משאת נפשך. כל הזמן אמרת, לי יהיו 8 ילדים, כל יום נבוא לאכול אצל סבתא שולי, וכל שישי שבת נעשה כאן. כל חיינו השתנו. כל המחשבות, כל הציפיות נגדעו לנו בלילה ההוא. נשארת יפה, מושלם, וצעיר לנצח בני היקר. ים של דמעות בשתי עיניי. נועם, היחסים בינינו היו מעבר לקשר של אב ובן. זו אהבה אמיתית. הייתם 3 ונשארתם 2. 3 שאחד השלים את השני. לפתע ב-21/6/2002 נחבא כוכב, אותו כוכב שידע תמיד לתת בלי לקבל. כוכב שנתן לכל אחד ואחד אהבה כאילו הוא בן יחיד. נועם, קשה לי בלתי אפשרי לחשוב שאני מגיע הביתה ואותו מלאך לא מקבל אותי בחיוך. כמה הייתי מתייעץ איתך כאילו היית איש גדול עומד מולי. נועם, מה שהיה גדול אצלך זה הלב, זה רחב מלא אהבה. נועם, אני עומד מולך ומבקשת, שאם עשיתי לך משהו, אני מבקש סליחה. נועם, אני אוהב אותך. אוף, כמה שאתה חסר לי. אין לך מושג, שברת לי את הלב. נועמיקו, תשמור עלינו מלמעלה.
עליי, על אמא, על ענבל ועל אבנר. אוהב אותך, אבא. ההתמודדות היא קשה, ומשתדלים לחייך, משתדלים לצחוק, משתדלים לחיות כרגיל, אבל ההתמודדות היא קשה. התמודדות יומיומית אפילו. חלק מההתמודדות זה המסע אופניים שאנחנו עושים כל שנה. רוכבים בנועם, הנצחה, שזה משהו שהוא שמח, אירוע קהילתי, משהו שהוא פחות או יותר מסמל את נועם. אני חושבת שיש באירוע הזה נחמה. גם עם השנים הוא הפך להיות סוג של הפנינג. בהתחלה היה מאוד קשה והיה מאוד טעון. ועם השנים באמת לקחנו את זה כמשהו שהוא יותר הנצחה ברמה השמחה יותר. גם יש לו משמעות חשובה, זה לא רק, זה בעיקר נועם, אבל זה גם באמת לזכור את המלחמה הזאת של התאונות בדרכים. יש לזה מטרה קצת מעבר. בדיוק כשאני מאבד עניין, נזכרתי איך אמרת בוא ניסע ושרנו בלגן. כן, אני מאחורה עם כובע מצחייה, ואתה מתופף על ההגה תוך כדי הנסיעה. הזמן עצר מאז ל17 שנים, אני לבד בחוץ מחשיך, ממש לפני שאני יורד מהפסים הרגשתי שאנחנו מתקרבים. עם היד באוויר ציירתי את החוף, רוח ים, שני אחים כותבים שמות בחול, מתחברים לגלים ולא רואים את הסוף. עכשיו טוב, עכשיו טוב. וכשאני מאבד תקווה, הזכרתי איך הגעת וידעת להוציא אותי בזמן. כן, חצר בית ספר בהפסקה, אתה מחייך, הגעת ישר מהצבא. אני לבד בחוץ מחשיך, ממש לפני שאני עף מהפסים הרגשתי